זה בניסיון. פינישר! 1-0, עופרי ירד, מעלה את חיפה, אחרי... חסר פשרות. צילי, השתלט על הכדור, עדיין הצילי, והנה 2-2! הנה 2-2! מה תגידו על זה? מכבי חיפה מוחקת פיגור של שני שערים! אמורה להוציא כדור פשוט, נטע לביא חוטף אותו, טל בן חיים עם עוד טעות, כמו בשער השני. זה מביך. ודוניו מפציץ את השער. נתן חזיזה עם הסיבוב. ונגיחה פנימה, שער של מנחם. אם אין פה נבדל, זה יהיה אחד השערים המעניינים של העונה. הנה שרי, הנה שרי. יש! הכדור בפנים. וחיפה עולה ל-2-0. זה שער שלא מעולם הכדורגל במיוחד, אבל